אתה מנתק את השיחה, שולח את השיחה, כי יש לי כבר כמה כאלה. אני רוצה שיבואו אנשים לקחת את הציוד. אי אפשר ככה, זה לא יכול להיות כל כך כמעט חודש. אני רוצה לדעת בדיוק על מה אתם מחייבים אותי. אני לא קיבלתי שום דבר, אז אל תשתרי לי בפרצוף. אני מבקש לך, לשלח לי את זה עוד פעם. אני לא מדברת איתך. אנחנו מקבלים הוראה מהנהלה לעשות את זה. מיד נחשוף לראשונה מסמכים שהדליפו עובדי הוט ועובדי חברות המיקור המעניקות שירות להוט. אלה צילומי מסך מתוך מערכת הוט אינפו, אותה מערכת איתה עובדים נציגי השירות בהוט. אותה מערכת שמציגה בפניהם תסריטי שיחה, המנחים אותם כיצד לפעול מול תלונות הלקוחות. לפניכם חשיפה ראשונה של דף ההנחיות, שמנחה את המוקדנים כיצד עליהם להשיב במקרה של לקוחות האינטרנט מתלוננים על גלישה איטית. במקרה שזו הייתה תקלת עומסים, יש להשתמש במסר ללקוח בלבד, שים לב לשון ההנחיה, בשום אופן אין לומר ללקוח שהוא מושפע מתקלת עומסים. אין לתאם טכנאי. יש הרבה אזורים שיש בהם עומסים ואנחנו לא אומרים ללקוחות שיש עומסים, ואסור גם להתייחס לזה. אז מה אומרים להם במקום? תקלה חיצונית. למה לא אומרים להם שיש תקלת עומסים? אין פתרון של מי יודע מה. והנה מסמך נוסף שהגיע לידינו ונחשף כאן לראשונה, ובו הנחיה אחרת, הפעם כזו שמתייחסת לחוק במדינת ישראל. תיקון לחוק הגנת הצרכן, הקובע כי במקרה של אי הגעת טכנאי או מתקין, החברה מחויבת בפיצוי הלקוח. ההנחיה לנציג השירות אומרת כך: אין להציע באופן יזום זיכוי עבור איחור טכנאי. אם הלקוח מעלה בעצמו את נושא הפיצוי, יש להציע לו תחילה הטבות תוכן. כנראה שלא זה לא ממש נוח לשלם את ה-600 שקל ללקוח, ומבחינתנו, אם לקוח כזה מגיע ודורש 600 שקלים, היו מנסים להוריד אותו מזה בכל דרך אפשרית. שהמתקין עשה תאונה, המתקין אשתו ילדה פתאום. כאילו בוא נגיד, נסבן אותך בכל השקרים האפשריים, העיקר שלא תקבל את ה-600 שקל שמגיע לך. ייתכן ובמהלך היום תיתקלו במקרים בהם טכנאי הוט לא הגיע ללקוח בעקבות שביתת טכנאים. להלן הנחיות עבודה. מסור ללקוח, כך מונחים הנציגים, חלה תקלה נקודתית ולכן טכנאי לא הגיע. נתן לחבר לדבר כאילו בתור מנהל וכאלה, קורה הרבה פעמים. ולך יצא לעשות דבר כזה? יצא לכולם, אין אחד שאלה עצמה. אתם רואים כאן לראשונה מייל שהגיע לעובדים בזמן אמת. עומס שיחות גדול על המוקדים מביא את האחראים להנחות באופן גורף את כלל נציגי השירות להפסיק ולקבל שיחות בזמן המשמרת. הטענה? תקלה במערכת. כשהיו עומסים היו מודיעים לנו באופן רשמי דרך האחמ"ש שיש תקלה כרגע במערכות, ולבקש מאנשים להתקשר עוד כמה שעות, ולא הייתה שום תקלה. אם מישהו לא היה בא לנו בטוב על הקו, היינו עושים כזה הלו, מנתקים את השיחה. לנציג לא משתלם למכור אינטרנט, אוקיי? אין לנו עמלה על זה. על טלפון אין לנו עמלה על זה. מאוד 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 נמוכה. לא שווה להשקיע את הזמן שאני יכול למכור טלוויזיות, שזה הכסף האמיתי, או טריפל. רוצה אינטרנט? טק, הקו מתנתק. זה מה שאתה רוצה, תשקר, העיקר תמכור. כל מיני שמשקרים, כל אחד דואג לעצמו, לאף אחד לא אכפת, גם מנהל צוותים.